מגילת אסתר, פרק א'. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש, המולך מהודו ועד כוש, שבע ועשרים ומאה מדינה, בימים ההם כשבט, המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה בשנת שלוש למולכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו חיל פרס ומדי הפרתמים ושרי המדינות לפניו בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו ימים רבים שמונים ומאת יום ובמלאת הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה למגדול ועד קטן משתי שבעת ימים בחצר גינת ביתן המלך חור קרפס ותחלת אחוז בחב לבוץ וארגמן, על גליל חסף ועמוד שש, מיטות זהב וחסף, על ריצפת בהד ושש, ודר וסוחרת, והשקות בכלי זהב, וכלים מכלים שונים, ויין מלכות. רב כיד המלך והשתייה חדת אין אונס כי כן יסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים בית המלכות אשר למלך אחשוורוש ביום השביעי כתוב לב המלך ביין אמר למהומן בזאת החרבונה בכתב ואבכת זתר וחרקס שבעת הסריסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות להראות העמים והשרים את יופיה כי טובת מראה ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערבו ויאמר המלך לחכמים יודעי העתים כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין והקרוב אליו, קרשנה שתר אדמת התרשיש, מרס מרסנה ממוכן, שבעת, שרי פרס ומדי, רואה פני המלך, היושבים ראשונה, במלכות, כדעת מה לעשות, במלכה ושתי, על אשר לא עשית את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים ויאמר ממוכן
לפני המלך והשרים, לא על המלך לבדו, עבדה ושתי המלכה, כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש, כי יצא דבר המלכה על כל הנשים להבזות בעליהן בעיניהן באומרם המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא באה. והיום הזה תאמרנה שרות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך וכדי בזיון וקצף. אם על המלך טוב יצא דבר מלכות מלפניו ויכתב בדתי פרס ומדי ולא יעבור אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש ומלכותה ייתן המלך לרעותה הטובה ממנה. ונשמע פדרם המלך אשר יעשה בכל מלכותו, כי רבה היא וכל הנשים ייתנו יקר לבעליהן למי גדול ועד קטן, ויטב הדבר בעיני המלך והשרים, ויעש המלך כדבר ממוכן, וישלח ספרים אל כל מדינות המלך, אל מדינה ומדינה ככתבה, ואל עם ועם כלשונו, להיות כל איש שורר בביתו, ומדבר כלשון עמו.